ישראל מירושלים, שלום רב. השעה עדיין מוקדמת, אך אנו קוטעים את שידורנו לרגל מבזק מיוחד. מידיעות אשר נאספו על שולחננו בשעה האחרונה, עולה כי אלפים רבים גודשים בשעה זו את מתחם איסט בעבר הירקון. וזאת בעקבות דבר מעשה אשר בוצע על ידי זוג ידוענים משכונת פלורנטין בעיר תל אביב. צו איסור פרסום גורף הוטל על הפרשה, אך נוכל לספר לכם כי הזוג מוכר בצורה מוגזמת בחיי הלילה של העיר, ושמותיהם עלו פעמים רבות בכותרות. בזכות קריירת עבר מפוארת בכדורגל, ליין של פאוצ'ים, ילדה מצוירת עם שם הזיה וחתול הלוקה בנפשו. כתבנו אשר נמצא בזירה מדווח על רבבות אשר הגיעו למקום במיטב מלבושיהם, כשהם מצוידים באוזניות ומיקרופונים, במה שנראה כהקלטה המונית ספונטנית של שיר אהבה והלל לזוג המוכר. אנו מביאים בפניכם את התמונות ומזמינים את אורי ורותם להגיע הנה ברגע זה. הקהל מוזמן לשיר עמנו. In my life, I love them all. There are places I remember all my life. Though some have changed, some forever, not for better. Beautiful, absolutely beautiful. Buri and Botem, I swear to God, used to.